קודם כל, מסיבת העיתונאים הראשונה שלנו באצטדיון החדש והמפואר הזה, שזה בהחלט אירוע מיוחד. שנית, יש לנו מאמן חדש, אלכסנדר סטויאנוביץ', שיושב פה לימיני, ומיוחד מההיבט השלישי זה שיוסי החליט לחזור לארץ ובחר להיות איתנו, שזה בהחלט משמח את כולנו, ואני מקווה שביחד וגם בעזרה שלכם היושבים פה נצליח במשימות שהצבנו לעצמנו לקראת העונה הבאה. קודם כל אני מאוד שמח ומתרגש להיות פה. אני חושב שזה הזמן הנכון והמתאים ביותר בשבילי לחזור לישראל, למכבי חיפה, שמבחינתי זה הבית, זה המקום שאני מרגיש הכי טוב, המקום שאני הכי יכול לתרום בו. אני רוצה להודות למכבי חיפה על המאמץ ועל הרצון להביא אותי לפה, ומקווה מאוד שביחד נעשה עונה טובה, נבנה קבוצה טובה שתביא הנאה לקהל ושנצליח בסופו של דבר. את הסגל הסופי שלנו, זה גם כן דבר שצריכים לעשות בימים הקרובים. ואני לא אחזור על האמרה שאני למעשה כל מסיבת עיתונאים בפתח עונה. מכבי חיפה הוא מועדון בכיר שמתחרה על כל התארים, ומבחינה זאת אין שום שינוי. השנה לא תמיד זה מצליח לנו, אבל הסך הכל שלנו הוא לא רע, אז אנחנו נשתדל גם השנה לעשות את מה שאפשר על מנת לזכות בתארים. גם השנה אנחנו לא נהיה מהתקציבים הקטנים בליגה, וכפי שאמרת יש לנו גם מספר תקלות מהעבר שאנחנו צריכים להתייחס גם אליהם, ושחקנים חדשים שהצטרפו. התקציב שלנו יהיה תקציב לא פחות משנה שעברה, בערך חודש וחצי לפני שזה פורסם. במהלך החודש וחצי האלו הוא ראה עשרות רבות של משחקים, שלא לדבר גם על המשחקים השוטפים ששודרו, אלא גם משחקים מראשית העונה, וגם משחקי נוער שהקלטנו והעברנו לו. ובסופו של דבר קיבלתי רשימה של קבוצות שחקנים בהמלצתו, שחלקם יושאלו, חלקם הוא מוצא שאין לו בהם עניין, חלקם הוא רוצה, הוא חילק אותם לתנאים, ובקבוצה שיניב קטן היה, במפורש לא בקבוצה של לעזוב, אלא בקבוצה של שחקנים שיהיו במועדון, אבל ההחלטה היא, מכיוון שהוא קפטן, שהיא תהיה שלנו. אם הוא יהיה במועדון, לא יהיה במועדון, מבחינתו אין לו בעיה עם זה. מכיוון שיניב בכל זאת הוא לא איזה שחקן חדש במועדון, מצאנו לנכון להתקן אותו. ועוזימו נפגש איתו והתקן אותו. למחרת היום יניב הזמין את עצמו אלינו, אחרי שהוא חשב בנושא, לפני שהוא נסע לחופשה, ואמר שהוא חושב שהוא רוצה לפרוש. אמרנו, נסע לחופש, יש לך שלושה שבועות זמן, תחשוב. ותחליט מה אתה רוצה. משום שאנחנו רצינו שהוא יישאר עוד שנה במועדון. הוא נסע, הוא חזר, התייצב אצלנו וביקש סופית להודיע שהוא פורש. אנחנו בכל זאת ניסינו, עוזי ואני, שהיינו בפגישה, לשכנע אותו שיישאר עוד שנה, בלי הרבה מחויבות. אין לו את העול שהיה לו קודם על הכתף, משום שיש שחקנים חדשים נוספים, יש מאמן חדש, ושיעשה מאמץ, והוא החליט סופית שהוא רוצה לפרוש. זה הסיפור. וכל מי שחושב אחרת, ניזון מכל מיני שמועות.
ומחר ויניב בכל זאת הוא הקפטן שלנו הרבה שנים, ישבנו וסגרנו את, בכל זאת היה לו הסכם איתנו לעוד שנה, שנתיים, סגרנו לסביעות רצון שני הצדדים ופנינו קדימה. הוא ביקש חצי שנה בכלל חופש. הוא לא רואה את עצמו מאמן, כי זה לא מעניין אותו, ועוד כמה דברים ששאלנו אם אפשר. אבל אם בעתיד יהיה מקום שיתאים והוא יוכל לתרום, פילנטרופיה אין. אם הוא יוכל לתרום ויעניין אותו משהו שאנחנו נוכל להיעזר בו, ודאי. אנחנו נפרדנו, למרות שתמיד מנסים לדקור אותנו, שאנחנו לא יודעים להיפרד ולא יודעים... אני חושב שנפרדנו יפה מאוד משחקנים, גם אלה שעזבו אותנו והיו, ווליד בדיר, גם עשינו לו בחגיגה, כך שבהזדמנות הראשונה שתהיה, אנחנו גם נוקיר את... את יניב קטן בוודאי. אנחנו לא חלילה וחס שכחנו אותו, ואנחנו לא התכחשנו לשנים הטובות שהיינו ביחד. אני חושב שעשינו בהתאחדות לכדורגל חוק קטן. בזמנו בגיל 17 אפשר היה לשחק רק אם היית בן 17 לפני תחילת העונה. אם במהלך העונה היית בן 17, יכולת לשחק רק בעונה שאחרי. ואני ביקשתי בהתאחדות לשנות את זה, כי זה לא הגיוני. מי שמגיע לגיל 17, שישחק. אז קראו לזה חוק קטן, משום שקטן שיחק אחד המשחקים הראשונים שלו היה פריס סן ז'רמן. אז ככה שאנחנו בהחלט נמצא את הדרך... עכשיו לגבי המינויים. זה לא פשוט לעבור לאצטדיון כזה. וזה לא פשוט לסיים, האצטדיון הזה עדיין נמצא תחת כל מיני הליכי סיום. זה לא פשוט, לא בנו אצטדיון כזה בארץ. אנחנו לא הפעלנו כקבוצה, כמועדון, אצטדיון כזה. זאת אומרת שתהיה לנו פה תקופה של הרצה, תהיה לנו תקופה, אני מניח, של לא מעט טעויות שנעשה. אני מניח, משום שאין לנו את הניסיון הזה, זה לא פשוט. אבל אני חושב שההתחלה שלנו הייתה התחלה טובה, ופה איזו הזדמנות להודות לאיתמר על הסרטון שראיתם, איך הוא ארגנו בפרק זמן קצר מאוד את הביקורים הנפלאים האלה באצטדיון, ועושים מאמצים שכל אוהד יוכל למצוא את המקום המתאים לו ביותר, לא רק מבחינה של עלות המנוי שלו, אלא גם מבחינת המקום שהוא ספציפית ירצה, עד כמה שאפשר. אז ברור שיהיו פה ושם אנשים שאולי ייפגעו, אבל זה ודאי וודאי לא מתוך כוונות. אנחנו רוצים לראות כמה שיותר אוהדים, ולכן גם קיבלנו את ההחלטה שהמחירים של המינויים יהיו מחירים מאוד אטרקטיביים, למרות שהפעלת האצטדיון מבחינתנו כמועדון היא מאוד יקרה. זה יותר אנשים, זה יותר סדרנים, ולאו דווקא סדרנים מהסוג הזה שהיו, אלא גם באצטדיון עצמו, להסביר לקהל שעוד לא מכיר את האצטדיון בתוכו ובחוץ. אני מקווה שנעמוד במשימה הזאת, ושביחד עם האוהדים הטובים שלנו נדחוף את הקבוצה להישגים. אנחנו את השחקנים שהעברנו לא העברנו רק בגלל שהם לא חתמו חוזה. היו סיבות נוספות. טלב הוא שחקן מן המניין, אנחנו מאוד אוהבים אותו, ומאוד נפגעתי שהקהל הגיב במהלך העונה האחרונה. אני מאוד מקווה שגם בעזרתכם אנחנו נמנע מתגובות כאלה, והוא שחקן שלנו, ואני מאוד מקווה שייתן עונה טובה, ואם הוא יהיה מספיק טוב שירצו אותו בחוץ לארץ. אנחנו אף פעם לא מנענו משחקן של מכבי חיפה לצאת לקריירה נוספת בחו"ל. אמרתי את העמדה שלי גם לחלק מהקהל, ואני מוכן לחזור על זה פה. קהל של מכבי חיפה צריך לתמוך במכבי חיפה. טלב הוא אחד מכולנו במכבי חיפה, ולכן פגיעה בטלב זה פגיעה במועדון. ואני אמרתי את זה כבר בפעם הקודמת, שאני רואה בזה פגיעה אישית בי.
אם הדבר לא ברור, אז אני מבהיר את זה שוב. אני אמרתי לנציגי הקהל שנפגשו איתי, ואני חוזר בזה עכשיו, אם השנה יצאו שוב קריאות גנאי לעבר תורתך, אני בסוף השנה אעזוב את המועדון הזה. זה ברור? זו תשובה מספיק טובה בשלך? הכיס שלי היה עמוק כבר 22 שנה, הוא עמוק, היד שלי ארוכה, כך שאני לא יודע מה השנה השונה מהשנים הקודמות. ברור שאנחנו עושים את זה כמובן בחשבון, משום שלאחרונה עשינו לא מעט טעויות וצריכים לנקות את השטח, אבל בהחלט העמדנו תקציב יפה מאוד השנה, וכפי שנאמר פה, אנחנו מחפשים להשלים את הסגל בעוד שחקן אחד לפחות, וזה לגבי הסגל. השאלות שלכם כאלה ארוכות שצריך לזכור מה מינויים. אני מקווה שאנחנו נהיה באזור ה-12,000 לפחות.